שלום, המצב כאן דמד גיימינג סייקל, והיום אנחנו הולכים לשחק את באטלפילד 4, אבל לא ממש לשחק. היום אני הולך לעשות לכם מה הכי טוב זה משהו חדש שאנחנו נעשה, שאני אשווה בין כמה סוגים של נשקים שיש להם משהו משותף ונחליט מה הכי טוב בכל סוג. טוב, אז היום בגלל שזה הפעם הראשונה נתחיל עם משהו קל. אנחנו הולכים להתחיל עם פאוור גן, שזה כל הסגנון של המגנום, רקס, אוניקה וכל זה. יש גם את הדיגל ואת ה-SW. זה 5 נשקים, אז בואו נתחיל. טוב, הנשק הראשון זה הדיגל 44 נראה לי. אני עכשיו עכשיו תראו את הנתונים שלו על המסך, אתם רואים אותם, נתונים יפים, אני אוהב אותם. נראה בסדר, נחמד כזה, אני אוהב אותו, הוא אוהב אותי. הנה, אני אתן קצת לקרוא את הנתונים שלו. אם אתם רוצים, אם יש לכם כאילו משהו שלא נכון כאילו שנסיים פה, אז תשמעו בתגובות, אני אתקן פעם הבאה. טוב, ובואו נתחיל איתו. אז למעשה יש לו, הוא קצת עולה למעלה, אבל לא יותר מדי, מקו יחסית בינוני, וגם כשאני מכוון הוא עולה יחסית יותר למעלה. זה אומר, הוא עולה קצת יותר מטפס לי עם הכוונת מאשר שאני עושה פשוט ככה ויורה. לא, אוקיי. פאוור גן בעיקר בקו ישר, אז אם תמשכו אותו למטה כל פעם שאתם צריכים, אז אתם תצליחו באמת לכוון טוב וכנראה להרוג את הבן אדם. עכשיו, הוא עושה די הרבה נזק, אני בדרך כלל הורגים איתו עם 2-3 כדורים במקרים בדרך כלל. אם אתה באמת לא יודע מה קורה לך, אתה הורג אותו עם 4 כדורים את הבן אדם, אז לא יודע. טוב, בואו נעבור לנשק הבא. ומטתי. אוקיי, הנשק הבא שלנו זה האוניקה 6. בואו נראה לכם את האוניקה 6. אוניקה. הנה האוניקה 6. אני יודעת, כמו נראית יפה. כמובן אמרתי לכם, את האוניקה אתם משיגים משימה. זה כל האוניקה והדיגל עם נבל סטרייק. עכשיו אני לא זוכר, נבל סטרייק, סליחה טעות שלי. הם עם דרגון טיף. האוניקה אני לא ממש זוכר איך אתם משיגים אותם. הדיגל אתם מתחזק את האוניקה, ואז לעשות 20 הדשוטים עם האוניקה, ואז מקבלים את הדיגל, שזה בסדר כזה. טוב, בואו נעבור לאוניקה. הנה האוניקה, והמידע שלה אמור לבוא עכשיו. כן, הנה מידע יפה, ניתכם לקרוא אותו קצת, תבינו מה הולך פה, כן, אתם אוהבים את המידע הזה? כן, גם אני התאהבתי בו מהמבט הראשון שראיתי אותו, אין דברים כאלה. טוב, נמשיך, נוריד אותו. אוקיי, הורדנו אותו, ועכשיו בואו נראה קצת. אז אם זה האוניקה, ובואו נראה. אפשר לראות שהיא נשארה באזור יותר קל עם הכוונת. וגם ככה היא פשוט עולה, גם כל פאוור גן למעשה מטפס, זה פשוט יותר קטן. עכשיו נגיד, אם אני אעבור אחרי המטרה למעלה, אז כן, פשוט להוריד אותה למטה, לכוון טוב. עכשיו בדרך כלל הסוג נשקים האלה מגיע מאוד מהר למטרה שלהם, אז אתם לא חייבים לכוון יותר מדי, תלוי במרחק שלו. נגיד אז פה, אז אני אכוון בערך ככה, וזה אמור לפגוע בו די מהר. טוב, נעבור לנשק הבא, יאללה. אנחנו עוברים לנשק הבא שלנו, והנשק הבא שלנו זה, בוא נראה, ה-SW40. עכשיו בדיוק לפני שסיימתי את זה החלטתי להשיג אותו, השגתי אותו והתחלתי לצלם. טוב, ה-SW40, מה צריך לעשות בשבילו? צריך להרוג 10 אנשים עם האימפקט גרנייד, זה בא עם נבל סטרייק, עם ההרחבה של נבל סטרייק, עם ה-DLC. 10 אנשים עם אימפקט גרנייד, שזה גרניידיה, השתמשתי באימפקט שמתפוצץ ברגע שנוגע ברצפה, נראה לי IRQ או משהו כזה. אוקיי, בוא נראה אותו, נראה בסדר, והנתונים שלו יעלו עכשיו על המסך. הנה הנתונים שלו, תכף קצת לקרוא אותם, להבין מה הולך איתו. כן, נחמד. לא השתמשתי ביותר מדי, כי קצת כבר כיום, אבל עכשיו, אבל בסדר, לא נורא. טוב, ובואו נראה איתו קצת, יאללה. גם לא יש את לכל פאוור גן למעשה יש את הקטע הזה של הטיפוס. לא אמרתי לכם, שכחתי להגיד זה, אופסי.
טוב, לדיגל יש מחסנית של 8, 9, ולכל כזה, שזה כזה קאובוי גן, יש להם מחסנית של 6 רגילה עם הרילוד המגניב הזה של להוציא את זה, להכניס ככה, כמו קאובוי כזה, שזה כזה... There's only one place in this city. ולראות. כן, נחמד, בוא נראה כל שאני זז איתו. אחלה של אקדח. עכשיו, נעבור אקדח. נעבור אקדח. מה אתם אומרים? נעבור אחד? נעבור, אני לא יודע אם לעבור או לא. נעבור. טוב, נעבור בסדר, אם אתם כל כך רוצים שנעבור, אז נעבור. אוקיי, האקדח הבא שלנו, מה זה? האקדח הבא שלנו, הרקס. הרקס אפשר להשיג מהמשימה הראשונה נראה לי בסינגל פלייר. משימה קלה נחמדה כזאתי, כלילה. לא בעייתי יותר מדי לרובכם, כנראה תצליחו את זה. רובכם אני מתכוון כולכם. טוב, אז איך זה פועל? בואו נראה. הנה הרקס שלנו, והאנטים שלו יעלו עכשיו על המסך. בואו ניתן לעלות על המסך. כן, נחמד מאוד. כן, אתם נחמדים. טוב, אם כבר בואו נלך לאזור הזה של המטווח הזה כדי לבדוק את זה יותר טוב. אוקיי, שימו לב מן המטרות שלנו, ראיתי עליהם קודם. הדשוט. כל אקדח מוריד בהדשוט למעשה, הנה זה הרילוד שלו, נתלך עם זה עכשיו. יש לו יותר זמן ארוך בין ירייה לירייה, כי אני נגיד עם החברה שלי מתרטרת עכשיו, אבל עדיין לוקח לי יותר זמן, לחצתי עכשיו, תכלס 8 פעמים, אבל זה ירה לי רק 6, כי הנה נספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לחצתי 8 פעמים, אבל יש רק 6 כדורים, מהר יכול להיות, כי אני יורה, אני לוחץ, ועד שמגיע לאפשרות לעשות את הירייה השנייה, לחצתי עוד פעם כבר. זה קטע כזה. כן, בגלל זה אני לא כל כך אוהב אותו, אבל קל להשיג אותו, אז אם מישהו רוצה פאורגן מההתחלה, אז זה מה שיש לך, אתה יכול להשתמש בו, יהיה לך קל, מגניב וכיף. כן, בואו נעבור לאחרון האלה, אתם יודעים מה? האחרון זה המגנום, שאת המגנום אני מאוד אוהב, ואני אראה לכם עוד סיבה, אני אחשוב את הכוונת שלו, לכוונת המיוחדת. כוונת של סנייפרים, שיש רק למגנום. הנה אני אתן לכם אותו, אתם רואים, כוונת יחסית סנייפר. ואיך משתמשים בה בעצם? טוב, נגיד קרה לי כבר כמה פעמים, אני בשדה הקרב בתור אינג'יניר. סנייפר יורה בי ממרחק לא רחוק מדי, אבל מרחק. עם הרובה שלי אני לא יכול לפגוע בו, כי אני עם רובה אוטומט, קשה מאוד לפגוע ברובה אוטומט. בגלל זה יש לי את זה. שימו לב, אני יעמוד נגיד. בוא ניקח את המרחק שאני דיברתי עליו בערך. זה מרחק בסגנון זה. הסנייפר עומד שם ויורה בי. קשה לי מאוד, אז אני פשוט לוקח את המגנום שלי ויורה. עכשיו, המגנום, מה הקטע שלו? הוא נשק עם הרבה מאוד ריינג'. הרבה מאוד ריינג'. הנה שימו לב, בואו נראה. והדשוט. הדשוט, נכון? כן, הדשוט נראה את למעלה. אתם רואים? הרבה מאוד ריינג' יחס לאקדח שהוא פאוור, יש לו הרבה מאוד ריינג'. רגע, אני לא ראיתי את הנתונים שלו. הנה הנתונים שלו עכשיו עולים על המסך ברגעים אלו. כן, אלה הנתונים של המגנום. נחמד, יפה כזה. כן. נתונים יפים, כן, אני אוהב אותם. טוב. כן, אלה למעשה הנתונים של המגנום. נשק נחמד. הוא היחיד שיש לו את האפשרות לשים את הכוון של הארוכה. אז אם אתם בעניין של הכוונת הארוכה זה הנשק בשבילכם. את המגנום מקבלים לעלות פשוט לבלים מהאקדחים, זה לא זוכר איזה עמדתי. כן. בסופו של דבר, אם זה שווה לנו לעשות את המגנום, כן זה שווה את זה. אני בשדה הקרב, שאני בדרך כלל משתמש עם הרובה שלי, נגמרת המחסנית, אז רוב הזמן אני יכול לשאוב את המגנום מהר ולראות על אותו בן אדם ולהרוג אותו, לפני שהוא יהרוג אותי, וזה די עוזר לי. אני נהנה מזה, הוא עוזר לי. טוב, כן, זה טוב יחסית.
למעשה כל אחד והבחירה שלו. עכשיו, אני אראה לכם פה את היתרון של כל נשק. המגנום יש לו נשק, יש לו טווח גדול, הרבה נזק, בגלל זה מה שעושה טוב. 2 כדורים לפחות, 3 כדורים לפחות להרוג בן אדם, זה מה שאני אגיד לכם. אם לא מפספסים, 3 כדורים לפחות. אם מפספסים, אז 4 יכול להגיע, מקסימום. אוקיי, המגנום הוא באמת נשק חזק, זה... הייתם רוצים ברמה של עכשיו מחסנית גם גדולה, אז הדיגל זה הנשק היחיד שהוא פאורגן ויש לו מחסנית של 9 שהיא יותר גדולה מכל המחסנית האחרות של פאורגן, שזה עוזר. כשהייתי בדרך כלל ריקון הייתי משתמש בו, כי במקום לעשות רילוד בין כל הזמן שזה היה מפיל אותי, אז הייתי משתמש בדיגל בדרך כלל, ואז קיבלתי את המגנום ועברתי למגנום, אבל זה לא ממש משנה, כי אם אתם קצרים באמו, אז שניהם יכולים להתאים לכם תכלס, אז בעיקר שני הנשקים העיקריים הטובים פה זה המגנום והדיגל 44. כן, לא, דיגל 44 ומגנום 44 שהם נשקים טובים, יש להם את הכוח להרוג, מה שנקרא. אם יש לכם משנה להרוג, זה מה שיעזור לכם עכשיו. אז כן, נשקים טובים. טוב, אז נראה לי שעד הפרק שלנו היום להכי טוב בקטגוריה מסוימת. אז תרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים שנעשה בפרק הבא. נעשה מה שאתם רוצים, אני אנסה לעשות את זה. טוב, אז זה הפרק של היום. כיף חברים, הסעדה ולהתראות. Headshot.